תפילה לדוד, עטי אדוני אוזנך ענני, כי עני ואביון אני, שמר נפשי כי חסיד אני, הושע עבדך אתה אלוהי, הבוטח אליך. חונני אדוני כי אליך אקרא כל היום, שמח נפש עבדך כי אליך אדוני נפשי אשא, כי אתה אדוני טוב וסלח ורב חסד לכל קוראיך. האזין אדוני תפילתי והקשיבה בכל תחנונותי, ביום צרתי אקראך כי תענני. אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך כל גויים אשר עשית יבואו וישתחוו לפניך אדוני ויכבדו לשמך, כי גדול אתה ועושה נפלאות, אתה אלוהים לבדך. הורני אדוני דרכך, אהלך במיתך, יחד לבבי ליראה שמך. עודך אדוני אלוהי בכל לבבי, ואכבדה שמך לעולם, כי חסדך גדול עלי, והצלת נפשי משאול תחתיה. אלוהים זדים קמו עלי, ועדת עריסים ביקשו נפשי, ולא סמוך לנרדם. ואתה אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, פנה אלי וחונני. תן עוזך לעבדך, והושיע לבן אמתך. עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי ויבושו, כי אתה אדוני עזרתני וניחמתני.